דת. דת זה המקור לכל הסכסוכים בכל העולם. הכיבוש, במילה אחת. הייתה תוכנית החלוקה, ואז מלחמת ששת הימים, ולאט לאט הסתבר ש... זה סוג של חטא קדמון, שאנחנו משלמים את המחיר שלו עד היום. הוא לא בן 50 שנה, הוא הרבה יותר עתיק. זה אחד הסימפטומים שלו, אבל זה לא המקור. אנשים נוטים לרצות כוח ושליטה על חשבון אחרים. Human nature. שנאה בסיסית בין שני עמים שמקשה מאוד על הניסיונות לחבר ביניהם. תקשורת והידברות, פנייה לכל המוסדות בעולם, אבל בדרכים לא אלימות, כי האלימות והטרור אין להם רייטינג טוב בעולם מתוקן. רוב הסיכויים שלא הייתי יכול לעשות הרבה. התקוממות אזרחית לא אלימה. כמו שאני מעודד אותם היום לעשות ועושה איתם. בדיבורים, לנסות לפחות. אני לא כך יודעת מה הייתי עושה בתור פלסטינאית בהרבה הקשרים, כי אני חושבת שמצבם רע ומר, ואני לא יודעת מה היכולות שיש להם לעשות משהו. אני חושבת שלנו, זה התפקיד שלנו כבעלי הכוח והשליטה. הדרך היחידה שהייתי מציע זה לפעול כמו מהטמה גנדי, השליט ההודי, בלי שום אלימות. לאהוב אחד לשני. לא חשוב מי אתה, איזה דת, איזה עידה, איזה צבע, אהבה. שנתבגר ונפסיק עם הכיבוש ונחיה לצד מדינת פלסטין בשקט ובשלווה. אני עדיין אופטימית ומקווה שנפתור את הסכסוך הזה ונחיה פה ביחד. אני רוצה שיהיה שלום. קודם אני עושה שלום עם היהודים כאן בתל אביב. ואני מרגיש, אני גר בתוך הבית. להתיידד, ללמוד אחד את השני. להכיר אחד את השני. מה שהבטיחו לי בתור ילד, שלא יהיו יותר מלחמות, שנוכל להבטיח לילדים שלנו את זה, ושנוכל גם לעמוד בזה, כי אחרת אין לנו זכות קיום פה, לא לנו ולא לפלסטינאים.